ראית מה כתב מבקר המוזיקה שלנו, דודי, פתימר האיש והאגדה, הוא פרסם, בואי נה, פרסם כותרת, שאתה יודע, חייבים לדבר איתו על זה. בדרך כלל, חייבים להתייחס, לא, אני רוצה שדודי יסביר את עצמו, הוא כותב, אם הוא אומר, אדם לא ימציא את עצמו מחדש, ההצלחה עלולה להתפוגג, בניגוד ללהיטים שכבר יצאו מהאלבומו האתרי של הזמר, שיריו החדשים מציגים בגרות וכובד ראש, אך הם נטולי בשורה ולא חושפים שום פן חדש של המוזיקאי, דודי על הקו, דבר אליי. הלאה, מה קורה? מה, כאילו, דודי, מה, אתה כאילו... מה אתה אומר פה בעצם? בוא נביא כותרת לפנים ואז יהיה בלגנים? האמת שאתה קורא את זה נשמע דרמטי, אני אפילו לא... כשאני כותר את זה, לא נשמע לי ככה. נכון? כאילו, ככה קוראים את זה בלב. כי כשאתה נכנס לדבר, אז כאילו, אני תמיד בצד השני, שכאילו, דודי, מה אתה עושה עניין? הרי הוא הוציא אלבום של 22 שירים, אף אחד לא מוציא כבר אלבומים. נכון. מתוך ה-22 שירים, כמעט חצי, לא יודע חצימים, אבל יש שם איזה חמישה, שישה היסטריות במילים האחרונות. חברות של הבחורים טובים, שני משוגעים, פעם בחיים. מעין אוסף, כמו אוסף לייטים כזה. בדיוק, אז זה לא אלבום, זה כאילו האוסף, זה חבר'ה, קחו תקציר, כל פעם הוצאתי אחד, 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 הנה, אני מביא לכם את זה. יש שם גם שירים פחות שתפסו. קודם כל, בוא נגיד שעומר זמר ענק וכישרון גדול. זה דבר ראשון חייבים להזכיר. לא, יותר מזה, לא. עזוב, זה שהוא זמר ענק וכישרון גדול זה ברור. הוא פתאום, הוא לא פתאום, הוא עבד קשה במשך, אני מכיר אותו מאז בגרותו, כן? אז אין לנו הרבה זמן דווקא לשיחה ארוכה, כי הזמן שלנו יחסית קצר, אבל יש לי איזה שתי דקות שאני נותן לך כותרת, שאומר, תשמע, הוא ב9-10 שנים בנה, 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 זה לא התפוצץ ביום, ואז הוא הפך להיות הזמר של המדינה. אתה חושב שהוא בסכנה? אני לא חושב שהוא בסכנה אם הוא יחשוב יותר על החומרים שהוא מוציא, כי... יש כמובן להיטים היסטריים, שני משוגעים, חברות שלך, כל מה שציינת, גם מהאלבום, מהשיר חדש, לשון הרע לא מדבר אליי, שיר מעולה. אבל חלק מהשירים נשמעים גנר, נשמעים אותו דבר, מבחינת המנגינה, המלודיה, מבחינת הטקסטים, והייתי מצפה שהוא קצת יעשה להמציא את עצמו מחדש, כמו שהוא עשה באחרי כל השנים, שזו הייתה הברקה פתאום, עומר אדם שר בלוז, אחרי שירי חפלה, אז אני חושב שבן אדם, שאומן צריך תמיד... כך שלמה ארצי, כך פוליקר, נכון. כך זמרים שעשו זה, תמיד שאתה מוציא זה, יש לך את החלק מהשירים שפחות תופסים ופחות נכון. זה, ויש את השירים שנתפסים, זה כאילו טבע העניין, לא? נכון מאוד, אבל צריך גם כל הזמן להמציא את עצמך מחדש, לשמור על הסקרנות של המוזיקלית, אתה יודע, כי צריך להיות שלמה ארצי, יהודה פוליקר, תמיד ניסו פה וכל הזמן להביא משהו אחר, פתאום הרפתקה היוונית, פתאום שיתוף פעולה כזה או אחר, וככה אומר אדם צריך כדי לתחזק את הקריירה, כי הרי מוזיקה זה משהו שמשתנה עם האופנות והטרנדים והתקופות, וצריך תמיד לחשוב איך אתה מוצא את עצמך וממציא את עצמך מחדש. ולכן אני חושב שבאלבום הזה הוא לא ממציא את עצמו. מה? הבנתי, אתה אומר, יאללה, תביא משהו חדש, תמציא את עצמך. אבל איך שהוא זה עובד. אבל זה נראה, לא, כאילו אני... אני, זה כאילו נראה לי גנרי להגיד גם את זה, אתה מבין? אבל לא אומר אדם כחבילה, אתה מבין? זה עובד, ברור שזה עובד. זה כאילו נראה לי גנרי, אבל אז כזה לא יפה, אז דודי יגיד, הנה, אני אמרתי את זה ראשון. הקיצר, תודה דודי, אנחנו נעקוב אחרי זה. בתכלס, ההצלחה שלו אומר אדם מטורפת, מטורפת, וגם, אתה יודע, כן, שיביא דברים חדשים, שיאתגר את עצמו. וכן, כאילו הכותרת הייתה הרבה יותר רועשת מהדבר עצמו שהוא די הגיוני. זה מה שאני מבין מהדבר. אתה מסכים איתי? בטח שמסכים איתך, אתה יודע. זה עיתון. יפה. אני זה שאחראי לזה שלא תבהיר לי תבערות. זה הכל. סגור. זה הכל. יאללה, מיסטר פטימן, תודה רבה לך. ביי, תודה לכם.